Hazır. אני אגיד לך, זה עוד לא סוף האביב. מה עכשיו? ירוק. זה סוף האביב, עוד לא הכל יבש. מחר קיץ. מחר זה ים הראשון. תראה איזה נקודה, אני עומדת פה, הרדופים. מה, איפה את רואה את הנחל? וואי, זה משגע, בוא תראה כאן. אני בא. מהמם. מהמם. אל תיגע בהרדופים, הם רעילים. כן. רק תיזהרי עם הזה שלא ייכנס לך לעין. הנה, הנה, מפה. הנה, פינה בנחל. יואו, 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 יואו. איזה כיף, איזה כיף. פה אפשר, וואו, וואו, אפשר לבוא אפילו בקיץ. איזה פינה! זאת אומרת, אפשר לבוא מחר. בוא תראה איזה פינה! מים קפואים! איזה יופי! יאללה, זה בקסום! בא לי לזרום עם הנחל! גלוב! אחריך, כן. ביום חם הייתי נכנסת. אקסטרה זהירות. זה לא כל כך רציני.
מה זה? את לא כל כך מה? שם. מה הולך? אני שמח שאת לא אומרת מה שתמיד את אומרת. מה? זה לא, חשבתי שזה אתגרי. לא, פה זה אתגר. כי הם לא צריכים פה מספיק. את צריכה עזרה? לא, אני מסתדרת. הם לא צריכים פה מספיק יחידות. זה ממש בא לי. ומה זה הולך כאן? שונה ממה שהיינו עד היום כדי. המים עושים את זה. יש לו משהו אחר. כל אחד, כל מקום שאנחנו הולכים, שונה ממה. השפה היא נראה לי נשאר הדפיק. כן, הם קהים ומשנים את הגוון. הייתי רוצה. ועם נעלי גומי כאלה. נבוא בקיץ. נבוא בקיץ אולי, זה רק... מה הולך? מפסירות, זה לא חזרו במילה. מפסירות. הארדפים מלמעלה, הצוקים. הקוצים. העוצמה. שחרון החושים. לא, קיבלת מכה בראש? מה זה נכנס לי הסף? וואו.
נכנס למים. הבנתי. אהה. כן, נחל כזין.